אוקיי. אז דיברנו שבוע שעבר על הגדרה של גבולות, אוקיי? דיברנו על הגדרה לפי קושי, אז אמרנו ככה. סליחה, אפלה. זה סתם תזכורת, אוקיי? אמרנו שלימיט כש-x שואף ל-x0 של f של x שווה l, מה זאת אומרת? זאת אומרת שלכל אפסילון חיובי קיים דלטה חיובי, ככה שאם x מינוס x0 יותר קטן מדלטה, זאת אומרת ש-x בסביבה של x0, זה גורם לי, זאת אומרת שהוא מספיק קרוב ל-x0, זאת אומרת ש-f של x יהיה יותר מספיק קרוב ל-l, אוקיי? זה מה שראינו ואמרנו שזה ההגדרה לפי קושי, אוקיי? אתם זוכרים בעצם שאם יש לי פונקציה, אוקיי? וזה l, ואני רוצה שבפרוזדור שאני מגדיר כמו l פלוס אפסילון, l מינוס אפסילון, אוקיי? אני רוצה שהפונקציה שלי, אוקיי? וזה x0 נגיד, אוקיי? אז אני צריך להיות מספיק קרוב, ומה זאת אומרת מספיק קרוב? אתם רואים שאני רוצה שכל הפונקציה יהיה בפרוזדור ברגע שאני מספיק קרוב ל-x0. אז פה אני חייב, אז בצד הזה אני יכול להתחיל מפה, אבל בצד הזה אני חייב להתחיל מפה, ובגלל שאני רוצה שזה יהיה סימטרי, אני לוקח את הכי קטן משניכם. אוקיי? אז פה אני אומר שזה x0 מינוס דלטה, ופה זה דלטה, ואני חייב להגיד שאם זה ככה, אז x0 פלוס דלטה הוא פה. כי גם פה יש לי דלטה. אני רוצה שזה יהיה סימטרי. אני לא לוקח את השני, היותר ימני, אני לוקח הסימטרי. אוקיי? אני מסתכל באיזה x זה מתחיל בצד ימין, ובאיזה x זה מתחיל בצד שמאל, ואני לוקח את הכי קטן משניהם. אוקיי? זה ההגדרה. סליחה. מה הוא עושה? אוקיי. זה ההגדרה לפי קושי. עכשיו יש הגדרה אחרת, שזה נקרא לפי עיינה. הגדרה. זה שקול לקושי, זאת אומרת שאם יש אחד, יש גם שני. אני לא עושה את ההוכחה על זה, אבל מה זאת אומרת? נאמר ש-L שהיה ל-R הוא הגבול של הפונקציה, של f בנקודת x0, אוקיי? אם לכל סדרה xn, סדרה, אני כותב סדרה, לכל סדרה xn, אוקיי? ככה שהמקיימת xn שואף ל-x0 כש-n שואף לאינסוף, אוקיי? זה התנאי החייב שיש לי. אוקיי? אז אם זה ככה, זה מתקיים. שלימיט של f של xn, כש-n שואף לאינסוף, שווה l. אוקיי? אז פה במקום גבול של פונקציה, יש לי גבול של סדרה, אוקיי? כי לכל xn אני מגדיר f של xn. אז מה זאת אומרת? זאת אומרת בעצם, אבל שימו לב שזה חייב להיות לכל סדרה, ברגע שאני מוצא אפילו סדרה אחת, ככה נגיד yn, אפילו סדרה yn שכן שואף ל-x0, כי אם לא שואפת ל-x0 זה בכלל לא מעניין אותי, אם הסדרה yn שואפת ל-x0, אבל
למרות ש-f של yn לא שואף ל-n, אפילו סדרה אחת, זה שובר את כל ההגדרה. אני חייב שכל הסדרות ש-xn ששואף ל-xfs, זה יהיה נכון, אוקיי? אתם שומעים אותי כי אין לי שום תגובה ממכם, ואני רוצה לדעת אם... כן, כן, אוקיי. אנחנו איתך. אז איך עושים את זה בעצם? אומרים ככה, נגיד שיש לי xfs, אוקיי? ויש לי x1, x2, x3, לא משנה מה, אבל xn, בסוף זה שואף ל-xn, אוקיי? מה זאת אומרת? אמרנו שלכל אפסילון חיובי, קיים n או n0, מה כתבנו? n0? קיים n0, שייך ל-n גדול, ככה שאם n יותר גדול מ-n0, זה גורם לי ש-xn מינוס x0 יותר קטן מ-אפסילון, אוקיי? אז בסוף הייתי צריך לקנות דלטה פה, במקום אפסילון, כי למה? כי זה דלטה בגבולות שלנו פה בפונקציות, זה מה שמגדיר הקירוב ל-x0. אז אתם רואים שאם כבר עברתי, אני מספיק קרוב, אז פה אני עוד פעם מגדיר את הפרוזדור שלי, יש לי L, יש לי L פלוס אפסילון, יש לי L מינוס אפסילון. אני חוזר על זה, אני בטוח שראיתם את זה בהרצאה, אז אם זה ממש מיותר, תגידו לי, אוקיי? ויש לי את הפונקציה שהיה לי לפני, אוקיי? ואני רוצה להיות בפרוזדור. אז כדי להיות בפרוזדור, אני ו-xfs פה, זה xfs שלי, אוקיי? אז אם אני רוצה להיות בפרוזדור, אני צריך להיות בין ה-x הזה ו-x הזה. זה נראה סימטרי, אבל נגיד שיש אחד שהוא יותר קטן, אז פה זה יהיה הדלטה שלי. אז אני צריך למצוא איזה n0 בהגדרה שלי, ככה שברגע ש-n יותר גדול מ-n0, כל ה-xn שלי הם פה, הם תוך הדבר הזה. ובסוף אני מקבל שה-f של xn, הם מתקרבים ל-f של x0, ל-n. אוקיי? מובן לכולם? אז בעצם במקום שיש לי, אני אומר ש-x מספיק קרוב ל-x0, אני בוחר איזה סדרה, xn, אבל כדי שזה יהיה נכון, זה צריך להיות נכון לכל סדרות. לכל סדרות xn ששואפת ל-x0, צריך ש-f של xn שואף ל-n, אוקיי? מובן לכולם? כן. אז אני נותן דוגמה. אז הוכיחו לפי העינה שלימיט כש-x שואף ל-2 של x פלוס 4 חלקי x בריבוע מינוס 6 שווה מינוס 3. אוקיי? אז איך עושים את זה? אומרים, אז תהיה סדרה xn, ו-xn שונה מ-2, סליחה, לא אמרתי, xn צריך להיות שואפת ל-x0 ושונה מ-x0, אוקיי? כי אם הסדרה שווה x0 לכל xn, אז זה מצב פשוט, אוקיי? אם xn שווה x0, ודאי שבסוף f של xn שואף ל-l. אז צריך שכל ה-xn שואף ל-x0, בלי להיות שווה ל-x0, כי אם זה שווה ל-x0, לקחתי סדרה פשוטה, וזה לא נותן לי כלום. אז פה יש לי סדרה xn, שהיא שונה מ-0, אבל למרות שהיא שואפת ל-0, כשאין שואף לאינסוף. בסדר? בגלל שלקחתי את הסדרה ככה, פשוטה, בלי לעשות בלי להניח שום תנאי על xn, אז אם אני מוכיח עם ה-xn הזה, זהו, הצלחתי.
אוקיי? רק אם, נגיד, אני צריך לעשות תנאי על ה-xn, אז זאת אומרת שיש לי התכנסות רק בתנאי שלקחתי. אז בגלל זה, עכשיו אני לא לוקח תנאי. או מה שאפשר לעשות לפעמים, זה לקחת תנאי, ולהוכיח כל פעם לכל תנאים אפשריים. אבל בינתיים לא עשיתי שום תנאי, אז נראה מה זה f של xn. f של xn זה xn פלוס 4, חלקי xn בריבוע, מינוס 6. אבל זה אנחנו יודעים איך לעשות את זה, כי יש לנו אריתמטיקה של גבולות. אז לפי אריתמטיקה של גבולות, אני כבר יודע שזה שואף ל-2, וזה שואף ל-4, כי לפי אריתמטיקה של גבולות, אם הסדרה שואפת ל-2, הסדרה בריבוע שואפת ל-4. ו-2 פלוס 4 זה שואף כל זה, אז רגע, איך אני יכול לעשות את זה? זה שואף ל-2, אז זאת אומרת שכל זה שואף ל-6, ולמטה זה שואף הכל ל-4 מינוס 6, זה שואף למינוס 2. אז אני מקבל שזה שואף ל-6 חלקי מינוס 2, שזה שווה מינוס 4, כשn שואף לאין סוף. וזה נכון לכל xn, לא עשיתי שום תנאי על xn, אז אם זה נכון לכל xn ששואף ל-2, זהו, הצלחתי, ואני יכול להגיד מזה לימיט, כשn שואף לאין סוף של f של xn שווה מינוס 3, וזה נכון לכל xn ככה xn שואף ל-2, ו-xn שונה מ-2, אז אני יכול לכתוב שלימיט כש-x שואף ל-x0 של f של x שווה מינוס 3. בסדר? יש שאלות? כן, לי יש שאלות. כן. בעיקרון, לפי מה שאני רואה, זה הרבה יותר קל לפי ההגדרה שלמדנו בשיעור הקודם. נכון, זה לא נכון. נכון, אם אין לך תנאי על הגבולות, אוקיי? ופה זה בגלל שזה פולינום. אבל עוד מעט אנחנו רואים גם אריתמטיקה של גבולות, ואת רואה שזה אותו דבר. ראינו אריתמטיקה של גבולות בסדרות, אז גם זה אותו דבר בפונקציות, אוקיי? ברגע שאנחנו מגדירים פונקציות אלמנטריות, כמו שאמרנו בשיעור שעבר, פולינומים, שבר של פולינומים, אקספוננציאל, לוגריתם, פונקציות טריגונומטריות, ואת רואה שזה פונקציות שהן קלות, ואת יכולה לעשות אריתמטיקה עליהן, אז גם יהיה קל, אוקיי? אם אני נותן לך, נגיד, לימיט כש-x שואף לא יודע, פאי חלקי 3 של סינוס x פלוס 0 נקודה, לא, זה לא טוב, פלוס, לא יודע מה, פלוס 7 חלקי קוסינוס x. אוקיי, זה גם נראה קשה. וגם אם את צריכה לעשות את זה לפי ההגדרה של קושי, זה יהיה קשה, אבל גם את צריכה לעשות סדרה. אבל את יכולה להגיד אחר כך, אוקיי, סינוס x, אני יודע שאם x שואף לפאי חלקי 3, זה שואף לסינוס של פאי חלקי 3. סינוס פאי חלקי 3, מה זה? זה שורש 3 חלקי 2, פלוס 7, ולמטה קוסינוס פאי חלקי 3, זה חצי. אז ככה את יכולה גם לעשות, יש אריתמטיקה של הגבולות, אוקיי? עכשיו את מכירה את האריתמטיקה של גבולות בסדרות, אז זה נראה לך ממש יותר קל. אבל את יכולה גם לעשות את זה עם הפונקציות. בסדר? כן, תודה. זה תלוי אם אומרים לך לעשות לפי הגדרה או לא לפי הגדרה. אבל מה שאת צודקת, שאם עושים לפי ההגדרה, בעיינה זה נראה יותר קל. למרות שהיית... תמיד אני יכולה להשתמש בעיינה? כל עוד לא מבקשים לפי קושי? לא, אם אומרים לפי קושי זה בגלל שהם רוצים לפי קושי. לא, התכוונתי, כל עוד לא אומרים שרוצים לפי קושי, אז אני יכולה לעשות לפי העיינה, נכון? בדיוק, אם הם אומרים לפי ההגדרה, את יכולה לעשות לפי העיינה.
למרות שלפי העינה, אם את רוצה להיות ממש מדויקת, היית צריכה להשתמש במה שכתבתי פה, השורה הזאת. ואם את משתמשת בשורה הזאת, בסוף, זה בדיוק לחזור כמו לפי קושי. את מבינה? הבנתי. אבל נגיד שלא משתמשים בזה, הכל בסדר. אם אומרים לפי העינה ואת עושה מה שכתבתי פה, אני מניח שזה יהיה מספיק. סבבה. או אתם יכולים לשאול את המחצה, לי זה יהיה מספיק, אבל אני לא המחצה. בסדר? כן, תודה. אוקיי. שלילת קיום, אז עכשיו מה שחשוב זה שלילת קיום גבול. אז בזה, זה בוודאי יותר קל עם עיינה. עם קושי זה ממש קשה, כי את צריכה להוכיח שיש אפסילון, כמו שעשינו בסדרות, את צריכה להוכיח שיש אפסילון, ככה שאפילו באפסילון נתון, אני לא יכול למצוא את הדלטה. אוקיי? יש אפסילון אחד. אבל מה שיותר קל לפי העינה, אם ברגע שאת מוצאה איזה סדרה, yn נגיד כמו שאמרתי, שהיא שואפת ל-2 בדוגמה שלנו, ל-x0, אבל f של xn לא שואף ל-n, אפילו סדרה אחת, זה מספיק להוכיח שאין גבול. אוקיי? הבנתם איך עושים שלילה של הקיום? אז אני נותן דוגמה. אז אני סתם כותב מה שאמרתי. אוקיי, אז יש לי שתי סדרות, yn ו-xn, שהם שניהם שונים מ-x0, אבל שניהם שואפות ל-x0, כשn שואף לאינסוף, ואני צריך להוכיח שלימיט של f של xn, שאn שואף לאינסוף, שונה מלימיט של f של yn, שאn שואף לאינסוף. אוקיי? ככה אני מוכיח שאין לי גבול. אם הייתי רוצה להוכיח שהגבול הוא לא L, נגיד נניח, אם רוצים להראות שהגבול שונה מ-L, איזה L נתון, אז אני צריך למצוא רק סדרה אחת. אוקיי? אז יש לי שתי דברים. או אני רוצה להוכיח שאין גבול, וכדי להוכיח שאין גבול אני צריך שתי סדרות, ולהוכיח שסדרה אחת שואפת למשהו, וסדרה שנייה שואפת למשהו אחר. למרות ששתי סדרות שואפות ל-x0. אוקיי? אם זה ככה, זאת אומרת שבסוף יש לי שתי דברים נפרדים, אי אפשר להגיד שיש גבול.
או אני רוצה להוכיח שנגיד אמרו לי, תבדקו אם הפונקציה שואפת למספר L, ואם אני מוצא אפילו סדרה אחת ככה ש-f של xn לא שואף ל-L, למרות ש-xn שואף ל-xfs, אז זאת אומרת שהגבול הוא לא L. אוקיי? זה כמו להוכיח, נגיד, הם אומרים לכם שהגבול הוא N, ולפי קושי, אם אתם יכולים למצוא איזה אפסילון אחד, ככה שאין דלטה, אני לא יכול להיות קרוב מ-L מספיק קרוב יותר קטן, בקירוב יותר קטן מאפסילון, אז גם זה שלילה של הגבול, אוקיי? אז יש שתי דברים, או להוכיח שאין גבול, או להוכיח שהגבול הוא לא L. אם אתם רוצים להוכיח שאין גבול, צריך שתי סדרות. אם אתם רוצים להוכיח שהגבול הוא לא L, צריך סדרה אחת. בסדר, יש שאלות? אז אני אתן דוגמה. אוקיי, אז הוכיחו. אני רוצה להוכיח שלימיט, כש-x שואף ל-0 של קוסינוס 1 חלקי x, לא קיים. אז יאללה. אז אתם יכולים לשאול אותי באיזה סדרה אני יכול לחשוב. אז תחשבו משהו שיהיה מועיל לכם, אוקיי? בדרך כלל יש כמה דוגמאות, אבל או 1 חלקי n, כי נגיד אנחנו רוצים לשאוף ל-0, x שואף ל-0, אז תיקחו 1 חלקי n, ואם אנחנו רוצים משהו ששואף ל-2, אז תעשו 2 פלוס 1 חלקי n, או 1 חלקי n בריבוע, ולפי הבחירה שלכם, או n בריבוע, לפי הפונקציה, זה ייתן לכם או משהו דומה, ואם זה ככה אז הכל בסדר, או משהו שונה, אז אתם רואים שאין גבול. אז פה אני רוצה משהו, אני רוצה 1 חלקי x, ואני רוצה שזה שואף לשתי דברים נפרדים, למרות שהסדרה שואפת ל-0. אז מה אני יכול לקחת? אני יכול לקחת xn שווה 1 חלקי 2 פאי n, אז אמרתי לכם, אני רוצה משהו ששואף ל-0, הייתי יכול לקחת 1 חלקי n. אבל אם יש לי 2 פאי, בגלל שזה קוסינוס זה יותר קל. אוקיי? וזה שונה מ-0. אז הכל בסדר, וזה כן שואף ל-0, כשn שואף לאינסוף. אז ה-xn שבחרתי, הוא כן מקיים התנאי. ו-f של xn שווה קוסינוס של 1 חלקי 1 חלקי 2 פאי n, שזה קוסינוס 2 פאי n, זה ידוע שזה 1, אוקיי? והסדרה השנייה, זה 1 חלקי, אז אני רוצה ערך, נגיד 2 פאי n פלוס פאי חלקי 2, אז אני יכול לקחת 1 חלקי פאי חלקי 2 פלוס 2 פאי n, שזה גם שואף ל-0, כשn שואף לאינסוף. אבל f של yn שווה קוסינוס של פאי חלקי 2 פלוס 2 n פאי, שזה שווה 0. אז מה אני מקבל? אני מקבל שלימיט כש-n שואף לאינסוף של f של xn שווה 1, שזה שונה מ-0, שזה הלימיט כש-n שואף לאינסוף של f של yn. ואם זה ככה, אני יכול ממסקנה, אין גבול ל-f בנקודת 0. אוקיי? מובן לכולם? אפשר עוד דוגמה בשביל לדעת איך בוחרים את הסדרות? מה? כאילו, אני הבנתי מה עשית, אבל אני לא יודעת איך אני אבחר בעצמי את הסדרה. זה מה שאמרתי, או את מכירה בדרך כלל דוגמאות, או... תראה, אם זה x שואף ל-0, הכי קל זה לקחת 1 חלקי n. ואחר כך, לפי הפונקציה שיש לך, את יכולה לעשות כמה שינויים. או 1 חלקי n בריבוע, או 1 חלקי שורש n.
את מבינה? או 1 חלקי n פלוס 2, אם נגיד למטה יש לך פלוס 2, את מבינה? פה אני רוצה משהו שיקל לי. אז אני כבר יודע שקוסינוס 2 פאי n זה 1, וקוסינוס 2 פאי n פלוס פאי חלקי 2 זה 0. אז אני כבר יודע שאני יכול למצוא, הייתי יכול לקחת במקום פאי חלקי 2, הייתי יכול לקחת פאי חלקי 3, לא משנה. ברגע שזה שתי דברים נפרדים, אוקיי? אבל עוד פעם, זה ממש הרגל. את צריכה להתרגל, לראות דוגמאות. אנחנו נראה עוד דוגמאות של זה? מה? אנחנו נראה עוד דוגמאות של תרגילים כאלה? האם יש לנו... בינתיים לא. רגע, שנייה. אני אחפש. בסדר. אוקיי, מצאתי. אוקיי, אני רוצה להוכיח שאין גבול ב-x שווה 0. אוקיי? אז אם x שואף ל-0, עוד פעם, מה אני יכול לקחת? אם x שואף ל-0, הכי קל זה 1 חלקי n. אוקיי? אז נבדוק עם 1 חלקי n. אז נגיד ש-xn שווה 1 חלקי n, שזה שונה מ-0, וזה כן שואף ל-0. אוקיי? אז מה אני מקבל? אני מקבל f של xn שווה 1 חלקי n בריבוע פלוס n. בסדר? וזה שואף לפלוס אינסוף, נכון? אבל מה קורה עכשיו? את רואה שברגע ש-x שואף ל-0, אם אתם מסתכלים על הסדרה, אם x שואף ל-0, x בריבוע שואף ל-0, אז זה לא מעניין אותי כל כך. מה שיגרום לי בעיה זה 1 חלקי x, כי 1 חלקי 0 זה שואף לאינסוף. אבל אם אני בא מצד החיובי, 1 חלקי x שואף לפלוס אינסוף. אם אני בא מצד השלילי, אז אני שואף למינוס אינסוף. אז מה שאני יכול לעשות, מה אני יכול לעשות? אני יכול לקחת ש-yn, שהוא שונה מ-0, שווה מינוס 1 חלקי n. נכון? נגיד. ואם אני לוקח מינוס 1 חלקי n, שזה גם שואף ל-0, אז למה לקחתי מינוס 1 חלקי n? כי כמו שאמרתי לך, הפונקציה 1 חלקי x, ש-x שואף ל-0, זה שואף לאינסוף.
אבל אני כבר מרגיש שאם אני בא מצד החיובי זה שואף לפלוס אינסוף, ואם אני בא מצד השלילי זה שואף למינוס אינסוף, כי הפונקציה באמת 1 חלקי x היא קרה, זה היפרבולה. זה שואף לפלוס אינסוף או למינוס אינסוף. אוקיי? אז בגלל זה f של yn שווה מינוס 1 בריבוע, מינוס 1 חלקי n בריבוע, מינוס 1 חלקי n, שזה שואף למינוס אינסוף, כש-n שואף לאינסוף. למינוס n, לא? כן, סליחה, צודקת. אם לא, זה לא שואף למינוס אינסוף. מינוס n. אז לימיט כש-n שואף לאינסוף של f של yn, שווה מינוס אינסוף, שזה שונה. אז אני יכול להגיד שאין לי גבול. בסדר? כן, תודה רבה. זו הדוגמה הנוספת. אוקיי. אז אני ממשיך. בסדר? אוקיי. אז זהו, אריתמטיקות של פונקציות, זה מה שאנחנו צריכים עכשיו. אריתמטיקה של גבולות. אז כמו שראינו בעצם כמו שראינו בסדרות, אוקיי? אם נגיד שלימיט של f של x, כש-x שואף ל-x0, שווה l, ולימיט כש-g של x, כש-x שואף ל-x0, אז שימו לב שצריך שזה שואף לאותו x0. אם אני מסתכל על הלימיט של f כש-x שואף ל-2 והלימיט של g כש-x שואף ל-3, זה לא נותן לי כלום. אוקיי, אני צריך שהלימיט יהיה אותו דבר. ופה זה שווה. זה שווה, מה זה שווה? נגיד k. אוקיי? אז מה זה נותן לי? אני יודע שלימיט של f של x פלוס g של x, כש-x שואף ל-x0, שווה l פלוס k. לימיט, אבל זה נכון רק אם l קיים ו-k קיים. מה שאפשר, וראיתם גם בסדרות, שנגיד לימיט של f פלוס g קיים, למרות שלימיט של f ולימיט של g בנפרד לא קיימים. כי נגיד, אם נגיד אני לוקח f של x שווה x, ו-g של x שווה, לא יודע, מינוס x, ואחר כך אני מסתכל על לימיט של f של x פלוס g של x, כש-x שואף לאינסוף, אז זה שווה 0, כי x מינוס x זה 0, למרות שלימיט של f של x שווה אינסוף, ולימיט של g של x שווה מינוס אינסוף. אז גם הן לא קיימות, אוקיי? אז האריתמטיקה של פונקציות רק קיים אם הגבולות כבר קיימות. אז אני כבר מכיר את הגבול של f והגבול של g. אז אם זה נכון, אני יכול לכתוב זה, ואני יכול לכתוב גם ש... לימיט ש-x שואף ל-x0 של f של x כפול g של x שווה k כפול l. ולימיט, כשאמרתי פלוס זה גם מינוס, ולימיט כש-x שואף ל-x0 של f של x חלקי g של x שווה l חלקי k, במידה ש-k שונה מ-0. אוקיי? בסדר? כן. בסדר. ואתם יכולים להשתמש בזה בכל פונקציות, אז רגע שנייה. בכל פונקציות אלמנטרית שראינו, אוקיי? אז
אז דבר ראשון, מה זה הגדרה? מה זה פונקציה רציפה? מה זה פונקציה רציפה? נאמר ש-f רציפה בנקודה x0 עם לימיט כש-x שואף ל-x0 של f של x שווה f של x0. עוד מעט, או בשיעור הזה או בשיעור הבא, אנחנו רואים מה קורה אם זה לא נכון. זה נקרא אי רציפות, אוקיי? ראיתם את זה אולי בהרצאה, ואם לא, אנחנו מגדירים את זה פה, אבל רואים מה זה אי רציפות. זאת אומרת, אם לימיט של f של x ש-x שואף ל-x0 שונה מ-f של x0. אוקיי? כל הפונקציות הבאות, רציפות. אוקיי. בתחום ההגדרה שלהם. אוקיי, וברגע שאתם מכירים את הגבול שלהם, אתם יכולים להשתמש בזה. נקרא, זה מה שקראנו, פונקציות אלמנטריות, וראינו אותם באלמנטריות. אז מה אמרנו? יש פולינומים, יש לוגריתמים, יש אקספוננציאל, אקספוננציאלים, יש טריגונומטרים, פולינומים, פונקציות אקספוננציאלים, פונקציות טריגונומטריות, ומה עוד יש? שורשים, אוקיי? וכל קומבינציות של פונקציות האלו, ברגע שזה לא, אין לנו מחנה שהוא מתאפס, אין בעיה, אוקיי? אנחנו בתחום. אז אם נגיד אני רוצה לימיט, כש-x שואף ל-2 של אקספוננציאל x כפול לוג של קוסינוס x חלקי סינוס x, אז הכל בסדר. אני יכול לעשות לימיט של סינוס x כש-x שואף ל-2, לימיט שהיא בחזקת x ש-x שואף ל-2, לימיט של קוסינוס x, ורגע שיש לי לימיט של קוסינוס x, אני יכול לעשות לן של הלימיט הזה. אז כן, אז יש לנו משפט שאומר שאם f פונקציה רציפה ב-x0, או פונקציה רציפה בכל, נגיד שהיא פונקציה רציפה, בכל x, אוקיי? ו-g ככה שלימיט של g של x, כש-x שואף ל-x0 שווה נגיד l, אז זה גורם לי שלימיט של f של g של x, כש-x שואף ל-x0 שווה ל-f של l, אוקיי? אז אם לדוגמה, יש לי, אני מחפש לימיט, כש-x שואף איך, לא יודע מה, ל-0 של e בחזקת קוסינוס x, אז זה שווה לימיט כש-x שואף ל-0, לא, זה שווה e
היא של לימיט, ש-x שואף ל-0 של קוסינוס x, שזה שווה, מה זה לימיט כש-x שואף ל-0 של קוסינוס x זה 1, אז זה שווה e בחזקת 1, זה שווה e. אוקיי? הבנתם? זה היה לנו כזה משפט גם בסדרות, דומה. כן? אז אותו דבר. בדיוק אותו דבר. אוקיי? וזה היה דומה בסדרות עם הפונקציה הרציפה. אז פה זה אותו דבר, עם הפונקציה הרציפה הכל בסדר. אוקיי? אז אני נותן דוגמאות. אוקיי? נגיד חשבו, אז מה אני רוצה? אני רוצה לימיט, כש-s שואף ל-3 של x בריבוע, שזה ממש קל, אוקיי? ולימיט, כש-x שואף ל-4 של 3 מינוס שורש 5 פלוס x חלקי x מינוס 4. אוקיי? אז נעשה את הראשון. אז זה קל, אוקיי? f של x שווה x בריבוע, זה פונקציה פולינומית, זה פולינום. אז אם זה פולינום, זה פונקציה או פונקציה אלמנטרית, אתם יכולים להגיד פונקציה אלמנטרית. אז היא רציפה. אוקיי, ואם היא רציפה, לימיט כש-x שואף ל-3 של x בריבוע, שווה 3 בריבוע, שווה f של x, f של 3, אוקיי? וזה שווה 9, אוקיי? אז פה זה קל. אם הפונקציה היא רציפה, הכל קל, כי אתם יכולים להגיד שהגבול זה הערך של הפונקציה בנקודה x0, ופה הנקודה זה 3, אז זה נותן לנו את מה שנדרש, אוקיי? אז גם פה זה שילוב של פונקציות אלמנטריות. אוקיי? f של x שווה 3 מינוס שורש 5 פלוס x. אוקיי? שילוב של פונקציות אלמנטריות. אז f רציפה בתחום ההגדרה שלה. ומה זה התחום ההגדרה שלה? אתם רואים שזה, אני צריך ש5 פלוס x יהיה חיובי, אז אני צריך להיות יותר גדול מ-x שווה מינוס 5, וגם אני צריך להיות שונה מ-4, כי ב-4 המחנה מתאפס וזה בעיה. אוקיי? אז מה זה התחום ההגדרה שלי? D, כמו דומיין, תחום הגדרה, זה כל x שייך ל-R, ככה ש-x יותר גדול או שווה למינוס 5, וגם x שונה מ-4. אוקיי? או אתם יכולים לכתוב ש-D שווה מינוס 5 עד 4, חיבור עם 4 פלוס אינסוף. אוקיי? אז זה התחום ההגדרה שלכם. אז אם זה נכון, אבל הבעיה היא, אנחנו מחפשים x שואף ל-4. למה עשית שזה גדול ממינוס 5? כי יש לי שורש 5 פלוס ה-x.
ומה שתחת השורש צריך תמיד להיות יותר חיובי. אבל מה שאפשר לעשות, זה אפשר שהפונקציה היא לא מוגדרת בנקודה, נגיד בנקודה 4, למרות שיש גבול. איך אני יכול לחשב את הגבול? אז מה יש לנו למעלה? למעלה יש לנו משהו חיסוך שורש. אז איך עושים את זה בדרך כלל? אתם זוכרים? מה שאלת? סליחה. למעלה יש לנו 3 מינוס משהו בשורש. אז איך אנחנו מטפלים בזה? אולי אריתמטיקה? צמוד? כן, כפל צמוד, בדיוק. אז אני יכול לכתוב ש-f של x שווה 3 מינוס שורש 5 פלוס x, כפול 3 פלוס שורש 5 פלוס x, חלקי x מינוס 4, 3 פלוס שורש של 5 פלוס x. למה עשיתי את זה? אם למעלה היה לי גבול ששואף למשהו מסוים, ולמטה זה שואף ל-0, כי אם x שואף ל-4, x מינוס 4 שואף ל-0. אז אם למעלה זה שואף נגיד ל-2 או 7, ולמטה זה שואף ל-0, אז יש לי 7 חלקי 0, זה שואף לאינסוף. אני לא צריך לעשות את הכפל צמוד. אני כבר יודע שהגבול יהיה אינסוף. אבל שימו לב, אם x שואף ל-4, 5 פלוס x זה שואף ל-9, שורש של 9 זה 3, 3 מינוס 3 זה שואף ל-0. אז יש לי 0 למעלה חלקי 0 למטה. אז אם יש לי משהו מסוים למעלה חלקי 0, הגבול הוא יהיה אינסוף. אבל בגלל שפה יש לי 0 חלקי 0, זה כל הציורים ככה, כל המצבים ככה שהיא אינסוף חלקי אינסוף, או 0 חלקי אינסוף. או 0 חלקי 0. כמו שראינו בסדרות, אתם זוכרים, אמרתי להם, שזה המצבים שיש קושי, שאתם צריכים לעשות פעולות כדי לדעת מה קורה. כי לפעמים ה-0 שהוא למעלה, הוא שואף ל-0 יותר מהר מה-0 שהוא למטה. ואם זה נכון, הסדרה שואפת ל-0. אבל אם זה הפוך, אם ה-0 למטה הוא שואף ל-0 יותר מהר מה-0 למעלה, אז הכל שואף לאינסוף. כמו שראינו, אם נגיד יש שבר של פולינום של n, n בריבוע חלקי n בחזקת 3. אז אם n בריבוע חלקי n בחזקת 3, זה שואף לאינסוף, ל-0, סליחה. אבל אם זה הפוך, אתם זוכרים את זה? אז בגלל פה יש לי 0 חלקי 0, אני צריך לעשות כמה פעולות כדי לדעת. ובגלל שיש לי שורש, אז כמו אמרתם, אני יכול להשתמש בכפל צמוד. אז זה נותן לי בסוף, זה נותן לי 9, מינוס 5, למה כתבתי 4? זה x, סליחה. מינוס x, מינוס 5 פלוס x, ככה, חלקי, x מינוס 4, 3 פלוס שורש 5 פלוס x. אוקיי, שזה שווה, 9 מינוס 5 זה 4, אז יש לי 4 מינוס x, חלקי x מינוס 4, 3 פלוס שורש x פלוס 5. אז זה שווה מינוס 1 חלקי 3 פלוס שורש 5 פלוס x. אוקיי? ועכשיו אני יכול להשתמש באריתמטיקה של גבולות. למה? כי למעלה זה שואף ל-1, ופה אין לי 0 חלקי 0, כי למעלה זה שואף ל-1, אוקיי? ולמטה זה שואף אם x שואף ל-4, 5 פלוס x שואף ל-9, שורש של 9 זה 3, 3 פלוס 3 זה 6, אז הכל שואף למינוס 1 חלקי 6, כש-x שואף ל-4. אוקיי? אז אתם רואים שלמרות שהפונקציה לא מוגדרת ב-x שווה 4, יש לי גבול, ואני יכול לכתוב שהגבול של x ש-x שואף ל-4 שווה מינוס 1 חלקי 6. אוקיי? אז אם הפונקציה רציפה, ואני בתחום הגדרה, אין לי שום בעיה. לימיט כש-x שואף ל-x0 של f, אני עושה את הגבולות של כל החלקים של הפונקציה,
ואני אומר, זה שואף ל-2, זה שואף ל-1, אז 2 כפול 1 זה שואף ל-2, ולמטה זה שואף ל-3, אז זה 2 חלקי 3. אתם יכולים לעשות כל השילובים שאתם רוצים. ברגע שהפונקציה היא רציפה, או היא שילוב של פונקציות רציפות, כמו הפונקציות אלמנטריות, ואתם בתחום הגדרה. אם אתם לא בתחום הגדרה, ויש לכם, נגיד, 1 חלקי משהו ששואף לאינסוף, אז זה שואף ל-0. או 1 ששואף ל-0, 1 חלקי 0 זה שואף לאינסוף. ואם יש לכם 0 חלקי 0, זה הבעיה. או אם יש לכם 0 כפול אינסוף, אז אני כותב את זה. ככה ש... כל המצבים שאתם צריכים לעשות פעולות, זה אם יש לכם 0 חלקי 0, אינסוף חלקי אינסוף, או 0 כפול אינסוף. אוקיי? כל המצבים האלו אתם צריכים לעשות פעולות. אבל אם יש לכם 1 חלקי אינסוף, זה שואף ל-0. או אם יש לכם 1 חלקי 0, אז זה פלוס אינסוף, אוקיי? בסדר? הבנתם? כן. אוקיי. אז מפה נשאר. אני יכול לעבור משפט סנדוויץ'. משפט סנדוויץ' זה בדיוק אותו דבר ממה שהיה לנו בסדרות, אוקיי? יש לי 3 פונקציות מוגדרות ב-XFS, אוקיי? לא ב-XFS, בסביבה של XFS. אני צריך להיות בסביבה של XFS, אוקיי? ונניח שלכל X בסביבה, איך אני יכול לכתוב את זה? לכל X שייך ל-R ככה ש-X מינוס XFS יותר קטן מאיזה דלטה, אני בסביבה, אני אכתוב את זה יותר קל, אוקיי? לכל קיים f של x יותר גדול מ-h של x ויותר קטן מ-g של x. אוקיי, וגם, מה יש לנו? נניח שלימיט של x, כש-x שואף של h של x שווה l, ולימיט כש-x שואף ל-x0 של g של x גם שווה l, אז לימיט כש-x שואף ל-x0 של f של x שווה גם l. בסדר? זה משפט סנדוויץ' רגיל, אוקיי? רק שעכשיו אנחנו משתמשים את זה בפונקציות ולא בסדרות. הכל בסדר? אז דוגמה. הוכיחו או חשבו את הגבול לימיט ש-x שואף ל-0 של x חלקי 2 פלוס סינוס 1 חלקי x. אוקיי? אז מה קורה פה? אני יודע כבר שסינוס, אז פתרון.
אז פה אני לא יכול לחשב סינוס 1 חלקי x, הלימיט. אם היה לי סינוס x, אז הכל בסדר, אוקיי? כי זה שילוב של פונקציות רציפות. אם במקום סינוס 1 חלקי x, היה לי סינוס x, אז אני כבר יודע שסינוס x שואף לסינוס 0, שזה 0, 2 פלוס סינוס x שואף ל-2 פלוס 0 זה 2, ולמעלה זה שואף ל-0, אז יש לי 0 חלקי 2, 0 חלקי 2 זה לא מצב קשה, זה מצב רגיל, 0 חלקי 2 זה שואף ל-0. אז בגלל הרציפות, וזה שילוב של פונקציות אלמנטריות, אני כבר יכול להגיד שב-x שואף ל-0, אם זה היה סינוס x, זה היה שואף ל-0. הבעיה היא עכשיו שיש לי סינוס 1 חלקי x, ו-1 חלקי x ב-x שווה 0, זה לא מוגדר, הפונקציה לא מוגדרת. אז אני צריך לחשב בחישוב אחר. לפני עשינו עם כפל צמוד, פה אני צריך לעשות משהו אחר. אז איך אני יכול לעשות? אני יכול להגיד שסינוס x, סינוס 1 חלקי x, זה תמיד בין מינוס 1 ל-1. אוקיי? אז אם זה נכון, 2 פלוס סינוס 1 חלקי x, תמיד בין 3 ל-1, אז 1 חלקי 2 פלוס סינוס 1 חלקי x בין 1 חלקי 1 ל-1 חלקי 3, שזה שווה 1. אוקיי? אז זאת אומרת ש-x, פונקציה שלי, חלקי 2 פלוס סינוס 1 חלקי x, בין x ל-x חלקי 3. אבל זה שואף ל-0, וזה שואף ל-0. אז זה גם שואף ל-0, כש-x שואף ל-0. אוקיי? לפי משפט סנדוויץ'. בסדר? יש שאלות? יש שאלות? לא? טוב, בסדר. אני ממשיך. אז לפי המשפט שאמרתי לפני, שאם פונקציה רציפה, אז אם f רציפה ו-g שואף ל-l, g של x0 שואף ל-l, אז f של g של x שואף ל-f של l, אוקיי? אז נגיד, זה נכון, נגיד לפונקציה, זה נכון, נגיד לפונקציה חזקה, אוקיי? אם f של x פונקציה חיובית, אז לימיט כש-x שואף ל-x0 של f של x בחזקת g של x שווה לימיט כש-x שואף ל-x0 של e בחזקת g של x ln של f של x. סליחה, זה קצת בלגן. אוקיי? וזה שווה, בגלל ש-e היא פונקציה רציפה, זה שווה לימיט, לא לימיט, זה שווה e בחזקת לימיט ש-x שואף ל-x0 של g של x ln של f של x. אוקיי? מובן? לא הבנתי את החלק הזה, אתה יכול להסביר שוב? מה? לא הבנתי מה זה המשפט הזה.
אני סתם משתמש במה שאמרתי לפני, זה לא משפט, זה טענה. אני סתם משתמש במשפט שאמרתי קודם, איפה הוא? אמרתי שאם f פונקציה רציפה בכל x, ו-g, ככה יש לי g גם, ככה ש-g של x, כש-x שואף ל-x0 זה l, אז לימיט של f של g של x זה f של l. בסדר? את מבינה את זה? תסתכלי גם על הדוגמה. E בחזקת קוסינוס x. זה שווה, אם x שואף ל-0, זה שווה E בחזקת לימיט של קוסינוס x ש-x שואף ל-0, נכון? כן. אוקיי. זה הבנתי, לא הבנתי איך הגעת שם ללן. בדיוק, זה מה שהבנתי, שלא הבנת. את יודעת שאם יש לי A בחזקת B, אני יכול לכתוב את זה, אז מה זה A? A, את מסכימה, אני יכול לכתוב A, מה זה A? A זה E לן A, נכון? כי לן זה הפונקציה ההפוכה של E. זה שווה A, נכון? כן, כן, כן. רגע, אולי אני מתחיל ככה. A שווה E בחזקת לן A. עד כאן? כן. אוקיי, אז A בחזקת B, זה שווה A בחזקת B, אני אכתוב ככה, שזה שווה E בחזקת לן A, הכל בחזקת B. עד כאן בסדר? כן. אוקיי, וידוע ש-X, X בחזקת A בחזקת B, זה שווה X בחזקת A כפול B, נכון? נכון. אוקיי, אז פה אני יכול לכתוב שזה E בחזקת B כפול לן A. סבבה, הבנתי. אוקיי, ו-E היא פונקציה, אז פה עכשיו, אם יש לי F של X בחזקת G של X, זה שווה E בחזקת G של X כפול לן של F של X. ובגלל ש-E היא פונקציה רציפה, אם אני מכיר את הגבול של G של X ולן של F של X, אני יכול לחשב את הגבול של F של X בחזקת G של X, במה שכתבתי לפני. בסדר? משתמשים בזה הרבה, זה ממש שימושי. ברגע שהחזקה בפונקציה היא תלויה ב-X, אם החזקה תלויה ב-X, הכי קל להפוך את זה באקספוננציאל, ככה. בסדר? כן, סבבה. אוקיי. אז דוגמאות אפילו. אז הדוגמה הראשונה זה לימיט, כש-x שואף לאינסוף, של 1 פלוס x חלקי 2 פלוס x בחזקת 1 מינוס שורש x חלקי 1 מינוס x. אוקיי? אז האם זה פונקציה בעייתית? אתם רואים שזה שילוב, בכל מקום זה שילוב של פונקציות רציפות. אוקיי? אז אני יכול לבדוק מה קורה אם x שואף לאינסוף. במה שיש בסוגריים, 1 פלוס x זה שואף לאינסוף, ו2 פלוס x זה גם שואף לאינסוף. יש לי בעיה, כי זה אינסוף חלקי אינסוף, נכון? אבל אני כבר יודע, כי בגלל שזה פולינום חלקי פולינום, והדרגה של הפולינום למעלה הוא שווה לפולינום למטה, כמו שאמרנו בסדרות, אז הגבול הוא השבר של המקדמים של הדרגה הכי גבוה. אז הדרגה הכי גבוה למעלה זה 1, כי זה x בחזקת 1, והמקדמים שלו זה 1, והדרגה הכי גבוה למטה זה x, גם בחזקת 1, והמקדמים שלה זה 1, אז 1 פלוס x חלקי 2 פלוס x זה שואף ל-1. אז הכל בסדר, יש לי 1. אבל בחזקה יש לי 1 מינוס שורש x, שזה שואף
מינוס אינסוף, וגם למטה זה שואף למינוס אינסוף, אבל הדרגה למעלה היא יותר קטנה מן הדרגה למטה, אז זה שואף לאפס, אז אני מקבל 1 חלקי 0, בחזקת 0. אז אני יכול לעשות ככה, אבל האמת זה לא תמיד רשמי לעשות ככה, אז נכתוב את זה באופן רשמי, אוקיי? ובדיוק משתמשים במה שאמרתי לפני. אז אני יכול לכתוב ש1 פלוס x חלקי 2 פלוס x בחזקת 1 מינוס שורש x חלקי 1 מינוס x, זה שווה e בחזקת 1 מינוס שורש x חלקי 2 פלוס x כפול ln של 1 פלוס x חלקי 2 פלוס x. אוקיי? עכשיו, מה שאני צריך? אני צריך את הגבול של מה שיש באקספוננט שלה, בחזקה של e. אז אני צריך לדעת מה הלימיט ש-x שואף לאינסוף של 1 מינוס שורש x חלקי 1 מינוס x. סליחה, יש לי טעות פה. אוקיי? כפול ln של 1 פלוס x, 2 פלוס x. אוקיי? כמה זה שווה? אז אני כבר ידוע, אז 1 פלוס x חלקי 2 פלוס x, אנחנו עושים אותו טריק מה שעשינו בסדרות, אני מחלק גם למעלה וגם למטה בחזקה הכי גבוה. אז אני לוקח x, וזה נותן לי 1 חלקי x פלוס 1. ולמטה יש לי גם x, ויש לי 2 חלקי x פלוס 1. אוקיי? יצאתי גם x למעלה וגם x למטה. וזה מצד זה, מה נשאר לי? לפי האריתמטיקות של הגבולות, אם x שואף לאינסוף, 1 חלקי x שואף לאפס. אז זה שואף לאפס. אוקיי? אז הכל שואף לאפס פלוס 1 זה 1. פה זה גם שואף לאפס. אז כל זה שואף ל1. אז זאת אומרת שהכל פה שואף ל1. אוקיי? אז מצאתי שהלן, ועכשיו בגלל שלן זה פונקציה רציפה, אוקיי? בגלל שלן פונקציה רציפה, אני יכול להגיד שלן של 1 פלוס x חלקי 2 פלוס x, זה שואף, אם 1 פלוס x חלקי 2 פלוס x שואף ל1, אז הלן של הכל שואף ללן של 1, ולן של 1 זה 0. בסדר? כן. אוקיי. עכשיו יש לי 1 מינוס שורש x חלקי 1 מינוס x. מה אמרנו? איך עושים את זה בדרך כלל? אז למעלה זה שואף לאינסוף, וגם למטה זה שואף לאינסוף. אז יש לי אינסוף חלקי אינסוף. אז יש לי בעיה. איך אני יכול לפתור את הבעיה הזאת? צמוד. כן. או צמוד, או להוציא 1 חלקי שורש x. כי מה זה... אוקיי, צמוד. נעשה צמוד. זה הכי קל. אז למעלה יש לי 1 מינוס שורש x כפול 1 פלוס שורש x זה 1 מינוס x, חלקי 1 מינוס x, אוקיי? ואם שורש x זה שואף לאינסוף,
אז זאת אומרת שכל זה שואף לאינסוף, ו1 חלקי אינסוף זה שואף ל0. אוקיי? אז קיבלתי ש... אז בסוף יש לי את הגבול של ה... איפה זה? כן. יש לי את הגבול של החלק הימני, החלק השמאלי וגם החלק הימני, ובגלל ששתי הגבולות קיימות, שתי גבולות שווים 0, אז 0 כפול 0, אני יכול להשתמש באריתמטיקה של גבולות, ולכתוב שלימיט של 1 מינוס שורש x, חלקי 1 מינוס x כפולן של 1 פלוס x חלקי 2 פלוס x, כש-x שואף לפלוס אינסוף, זה שווה 0 כפול 0, זה שווה 0. אז לימיט, כש-x שואף לפלוס אינסוף, של 1 פלוס x חלקי 2 פלוס x, בחזקת 1 מינוס שורש x, זה שווה e כפול הגבול, והגבול אמרנו שזה 0, אז זה שווה 1. אוקיי? הבנתם איך עשיתי את זה? כן. בסדר? אז עכשיו דוגמה שנייה. מה כתבתי לפני? 1, אז 2. חשבו לימיט, כש-x שואף ל-0 של 1 מינוס 3x בחזקת 1 חלקי x. אוקיי? אז כש-x שואף ל-0, יש לי 1 מינוס 3, זה פונקציות רציפות, אני יכול לבדוק מה קורה כבר. 3x זה שואף ל-0, 1 מינוס 0 זה שואף ל-1, אבל יש לי 1 בחזקת 1 חלקי x, אם x שואף ל-0 זה שואף לאינסוף, אז יש לי 1 בחזקת אינסוף. נכון הנטייה שלי זה להגיד שזה שואף ל-1, שואף אינסוף זה 1, אבל ראינו כבר שבהגדרה שראינו על אקספוננציאל ו-x, שזה לא תמיד נכון. ברגע שיש לכם איזה חזקה שתלויה ב-x, אוקיי? וברגע שיש משהו אינסוף או 0 או משהו כזה, עדיף, אם זה היה 2 בחזקת אינסוף, ודאי שזה שואף לאינסוף. אוקיי? כי 2 יותר גדול מ-1. או אם היה לי חצי בחזקת אינסוף, זה שואף ל-0. אבל בגלל שזה 1 בחזקת אינסוף, זה בעיה. אז בגלל שזה בעיה, אני צריך לבדוק מה קורה. אז אני יכול לכתוב את זה בצורה שראינו עד עכשיו. אני יכול לכתוב ש-1 מינוס 3x בחזקת 1 חלקי. הבנתם למה זה בעיה? מה שהסברתי עכשיו? כי זה 1 בחזקת אינסוף. עוד פעם, אני מסכים. אם זה היה 2 בחזקת אינסוף, אז זה כן שואף לאינסוף. אין לי בעיה. אם זה חצי בחזקת אינסוף, זה שואף ל-0. אבל בגלל שזה 1 בחזקת אינסוף, אני לא בטוח שזה שואף ל-1 בדיוק. אוקיי? יש כמה מספרים של מצבים שהם אי אפשר להחליט עליהם, כמו שאמרתי, 0 חלקי 0, אינסוף חלקי אינסוף, אז בדברים האלו צריך לעשות כמה פעולות. אם לא, אתם יכולים להשתמש ברציפות של הפונקציות. ופה זה נותן לי e בחזקת 1 חלקי x, לן של 1 מינוס 3x. אוקיי? הכל בסדר. אז אני צריך לחשב את הגבול של מה שיש באקספוננציאל. אז יש כמה גבולות שאתם צריכים להכיר. אוקיי? אולי לא אמרתי את זה. לימיט.
לא יודע אם ראיתם את זה בהרצאה, אבל אני מזכיר להם, יש כמה גבולות. לימיט, כש-x שואף ל-0 של סינוס x חלקי x שווה 1. לימיט של ln של 1 פלוס x חלקי x, כש-x שואף ל-0, שווה 1 גם, אוקיי? לימיט, כש-x שואף לאין סוף של 1 פלוס 1 חלקי x בחזקת x, שווה e. אוקיי? אפילו אם יש לי פה a, אז זה e בחזקת a. אוקיי? אתם מכירים את הגבולות האלו? ראיתם את זה בהרצאה? את הראשון והשני לא. לא ראיתם את זה? עדיין לא. הראשון דווקא כן. מה? הראשון נראה לי שכן. טוב, אז אתם יכולים בינתיים לקבל את זה. עוד מעט אתם רואים מה שקוראים משפט לופיטל, ואפשר להוכיח את זה. ראיתם משפט לופיטל? עדיין לא? מה שאלת? סליחה? אני חושבת שהיא מפותה. יש משפט שקוראים משפט לופיטל. לופיטל בצרפתית זה בית חולים, אבל זה לא בשם של בית חולים, זה שם של בן אדם שהיו קוראים לו לופיטל. יש משפט כזה. אם לא ראיתם את זה, זה בסדר, אבל כשאתם רואים את זה, אתם יכולים להוכיח כל הגבולות שכתבתי. בינתיים, אם לא ראיתם את זה, אתם יכולים לקבל את זה וגם להשתמש בזה חופשי, אוקיי? אז אם זה נכון מה שכתבתי, איך אני יכול, ממה שיש לי, אני רוצה עכשיו לחשב לימיט של 1 חלקי x, ln של 1 מינוס 3x, כש-x שואף ל-0. איך אני יכול לחשב את זה ממה שכתבתי למעלה כבר? מגבול השני. אני נותן לכם רמז, שבאמת זה אי אפשר להשתמש בראשון או שלישי. עם גבול השני, איך אני יכול לעשות את זה? אתם רואים שבלן יש לי 1 מינוס 3x, אבל מול זה לא 3x, זה 1 חלקי x, זה כמו אני כותב, אז מה אני יכול לעשות? להכפיל כאילו x ב3? כן, בדיוק. כי אני צריך שמה שיש בלן, יש לי לן של 1 פלוס משהו, אני צריך שהמשהו הזה הוא אותו דבר למטה. ואני צריך שהמשהו הזה הוא שואף ל-0. אז אם אני עושה ככה, אני מכפיל למעלה ולמטה במינוס 3, אז זה בסדר, כי עכשיו מה שיש לי בלן זה אותו דבר ממה שיש לי במחנה, אז אני יכול לכתוב שזה שווה מינוס 3 כפול 1, שזה שווה מינוס 3. כי 3x, מינוס 3x, אבל אני חייב שלימיט, כש-x שואף ל-0, של מינוס 3x גם שואף ל-0. כי צריך שמה שיש בלן שואף ל-0. אז אם מה שיש לי בלן שואף ל-0, אני יכול להשתמש בגבול השני. משום רציפות, אוקיי? זה כמו אתם כותבים, אם אתם כותבים, אני יכול לכתוב ככה, ידוע שלימיט של g של x שווה 0 כש-x שואף ל-x0, איזה x0? לא אכפת לי. אז אני יכול לכתוב עכשיו שלימיט של ln של 1 פלוס g של x חלקי g של x, עכשיו כש-x שואף ל-x0, שווה 1. למה זה נכון? כי אם x שואף ל-x0, g של x שואף ל-0, וברגע שיש לי משהו ששואף ל-0, ln של 1 פלוס משהו ששואף ל-0, חלקי האותו משהו, זה שואף ל-1. בסדר? אנחנו יכולים להשתמש בשני ובשלישי, כי לא ראינו את זה בהרצאה.
רגע, שני ושישי עלן והאקספוננציאל? כן. כן, אני נותן לך רשות לעשות את זה. אוקיי. לא, באמת, זה דברים שאתם צריכים לראות בתרגול, איתי או בהרצאה, ואם לא ראיתם בהרצאה, אני נותן לכם בתרגול, וזה חופש להשתמש בהם. ואני אמרתי לך, בעוד מעט אתם רואים מה שקורה משפט לא פיטל, אתם יכולים להוכיח אותם. אבל בלי להוכיח, ברגע שזה נתון בתרגול או הרצאה, אתם יכולים להשתמש בהם גם במבחן או בתרגילים. בסדר? זה גבולות שאמורות להיות מפורסמות, אוקיי? אוקיי. בסדר? כן, כן. אולי אני עושה עוד תרגול, או אני מתחיל משהו על זה. לא, אני עושה תרגיל. אוקיי, אז אז בסוף קיבלנו שזה שואף ל-3, אוקיי? אז נחזור למה שהיה לנו, לימיט של 1 מינוס 3x בחזקת 1 חלקי x, כש-x שואף ל-0, זה e בחזקת מינוס 3. אוקיי? אז זה 1 חלקי e בחזקת 3. בסדר? אז עוד תרגיל. דוגמה שלישית, לימיט, כש-x שואף לאינסוף, של, מה זה? שורש x בריבוע פלוס 1 חלקי 2x. אז מה האינטואיציה שלכם? מה הדרגה של הפולינום למעלה? x. כן, זה חזקה 1, נכון? 1, כי זה שורש של ריבוע. ומה הדרגה של הפולינום למטה? גם 1. גם 1. אז מה אנחנו יודעים? שזה אמור לשאוף לשבר של המקדמים של כל אחד. אז מה המקדמים של הדרגה למעלה? 1. ומה המקדם של הדרגה למטה? 2. 2. אז זה אמור להיות לשאוף חצי. חצי, בדיוק. סליחה. אבל יש לנו קצת בעיה, עשיתי טעות. זה לא שואף לפלוס אינסוף, זה שואף למינוס אינסוף. אוקיי? ואם זה שואף למינוס אינסוף, יש קצת בעיה. למה? כי, אז צריך לכתוב ששורש של x בריבוע, תדעו, שזה שווה ערך מוחלט של x. זאת אומרת שאם x שלילי, או אם x שואף לאינסוף, זה לא שווה x, זה מה שאני מנסה להגיד. לימיט של שורש של x בריבוע פלוס 1, כש-x שואף למינוס אינסוף, זה שווה פלוס אינסוף. אוקיי? כי זה כמו שורש x. ובגלל שאנחנו ב-x שואף לאינסוף, למינוס אינסוף, אז x שלילי. ואם x שלילי, ערך מוחלט של x שווה מינוס x. אז פה יש לנו ששורש של x בריבוע פלוס 1 חלקי 2x, אז אני עושה מה שעשינו עד עכשיו, אני מוציא את הדרגה הכי גדולה. אז אני מקבל ערך מוחלט של x כפול 1 פלוס 1 חלקי x בריבוע, חלקי x, פה זה חלקי x ופה זה חלקי 2, אוקיי? אז זה שואף ל-1, כש-x שואף לאינסוף, זה שואף ל-2, וזה, האמת, אני לא כותב ככה עכשיו. נעשה את זה מסודר. זה שווה מינוס x חלקי x, זה מצמצם, כפול 1 פלוס 1 חלקי x בריבוע, חלקי 2, זה שואף ל-1, זה שואף ל-2, אז בסוף זה שואף למינוס חצי. אוקיי? אז לימיט, כש-x שואף למינוס אינסוף של שורש x בריבוע פלוס 1 חלקי 2x, שווה מינוס חצי. בסדר?
יש שאלות? יש שאלות? לא יכולנו לגשת על זה לפי אריתמטיקה של גבולות פשוט? כן, כן, אבל רציתי כן, נכון, אבל רציתי להראות לך שאם יש שורש של x בריבוע במינוס אינסוף, זה שואף למשהו חיובי. תודה. אוקיי, יש לנו קצת זמן, אולי אני אעשה תרגיל אחרון. יש גם עוד, סליחה, יש גם עוד גבול, לימיט, שזה ממש דומה לגבול השני, של 1 מינוס קוסינוס x חלקי x, כש-x שואף ל-0, גם שווה, לא, פה זה שווה 0. אוקיי? זה עוד אחד שאתם יכולים, גם במשפט לופיטל. מה עוד יש לנו? זהו, הכל טוב. אוקיי? רגע, אולי, כן. ממש תרגיל אחרון. לימיט, כש-x שואף ל-0, של סינוס 7x חלקי סינוס 3x. אז איך אני יכול לעשות את זה? אתם כבר מכירים שלימיט של סינוס x חלקי x, כמו שאמרתי קודם, זה שווה 1. אז איך אני יכול להשתמש בזה כדי להגיע ללימיט שאני מחפש? אולי לפצל אותם לשתי גבולות? כן, בדיוק. אני יכול... ב7 וב3? בדיוק. אז אני יכול לכתוב שזה לימיט כש-x שואף ל-0, של סינוס 7x חלקי 7x, אוקיי? כפול 3x חלקי סינוס 3x, אבל פה יש לי, למעלה יש לי, אז אני צריך להכפיל עוד פעם ב7 חלקי 3. כי עכשיו אתם רואים שהכל מצמצם. כן? כי זה מצמצם עם זה, זה מצמצם עם זה, זה מצמצם עם זה, זה מצמצם עם זה. אבל אם אני כותב ככה, אני רואה ש... אבל זה שואף, החלק הזה הוא שואף ל-1. החלק הזה הוא גם שואף ל-1, והחלק הזה הוא שואף ל-7 חלקי 3. אז הלימיט שלי, שווה 7 חלקי 3. בסדר? כן. אוקיי? אז זהו. זהו להיום, אז אני מאחל לכם שבוע טוב. יש שאלות?